שלום, אני עומר בן זאב, הבעלים של אוריון. יש לי בערך דקה וחצי לשכנע אתכם למה האתר שלכם צריך להיות מאוחסן ומתוחזק אצלנו באוריון. אז אני פשוט אציג את העובדות. אנחנו חברת האחסון היחידה בארץ שבאמת דואגת להיכנס למערכת ניהול האתר שלך לטובת עדכון גרסאות, תוספים ותבניות, כדי שהאתר שלך יהיה תמיד הכי מעודכן טכנולוגית, מהיר ומאובטח בצורה הכי בטוחה שאפשר. יש לנו למעלה מ-20 שנות ניסיון בעיצוב ופיתוח אתרים, כולל שיווק דיגיטלי וניהול תוכן. אנחנו חברת האחסון היחידה בארץ שבאמת רואה אותך ומבינה את העסק שלך. אין אצלנו חבילות שירות כלליות מוכנות מראש, שאתה צריך לבחור לפי מחיר, אבל אין לך בכלל מושג מה הן מציעות. אצלנו זה בדיוק ההפך. אנחנו לומדים את העסק שלך ומבינים איך הכי נכון לתחזק ולתפעל את האתר שלך. האתר שלך הוא לא עוד אתר שיושב אצלנו בשרת. אצלנו תקבל יחס ומענה מותאמים ספציפית לצרכים שלך. אנחנו היחידים בארץ המסוגלים ארגונית להעניק שירות כולל מקצועי ומקיף, כל מה שהאתר שלך צריך במקום אחד. אצלנו אתם מפסיקים לשבור את הראש מול כמה ספקים. אין יותר ליפול בין הכיסאות מבלי שגוף אחד לוקח אחריות על הכל. והכי חשוב, השירות. אנחנו היחידים שתמיד זמינים ונגישים. אנחנו מתחייבים למענה הכי מהיר. עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם כמה זה עולה. אז בבקשה, תשאירו פרטים בטופס כאן למטה, בכדי שאוכל לחזור אליכם באופן אישי, עם ההצעה הכי טובה בהתחייבות. אפשר כמובן גם להתקשר או להשאיר הודעה בוואטסאפ. נתראה בקרוב, תודה רבה.